הסיפורים החיוביים של היום. המיוחד בלהקה הזו היא מורכבת מילדים בגילי 8-16 שסובלים מפיגור שכלי. הם מופיעים באירועים שונים, ואת הכסף מההכנסות הם תורמים לילדים נזקקים אחרים. יש לי ציפור קטנה בלב, והיא עושה בי מנגינות, שסתיו ושל אביב חולף, של אלף אהבות קטנות. עולים עם חיוב גדול לבמה, ואתם חושבים להיות לתת את האחת של החיים שלנו. אחת מאוד מאוד גדולה. בשבילי זה הזדמנות באמת מרגשת. גדלו בשיר יש לי ציפור קטנה בלב את להקת בקצב השלווה. כמו שרה בעולם. יש לי ארץ טוב מתקפה שעשה סליפה וחייב לעולם קוראים בשנה ובשנה יש קרבה יש קרבה יש קרבה בקצב השלווה.